השביל הירוק, כתבה ריקי זקן. בשבילים חשוכים, תהילה לה, גברת, איילה. טועה ועובדת, לא בטוחה, לאן עליה ללכת. חיפשה איילה את הדרך הנכונה. את השביל הירוק, שם צומח כל צחוק. והקולות בחושך איומים, וצעדיה בחושך מסוכנים. ואיילה לא מזהה מי הוא מי, מי אויב, מי ידיד. השבילים חשוכים, סביבה רבים, והקולות סביב מתגברים. גברת איילה, גברת כלילה, על אדמת טרשים, פתחה בריצה, קלה. החושך לא הפריע לה. ואת הפחד היא זנחה בדיצה, תוך כדי ריצה. איילה רצה עם הרוח עד שהשיגה אותה. רצה בקלילות, לא היה מי שיעצור אותה. רצה איילה, ועל פני הצמח הצחוק. לפתע מצאה עצמה רצה בשביל הירוק.